אז מה קורה חברים, רן מטופ פרויקטים, היום אנחנו מתיזים, זהו צבע כחול, הולך להיות עם הארלס בתקרה. האמת היא, אינגריד המעצבת נתנה פה שלל של צבעים, בורד כחול, קרם, משהו משחק מנצח. הגוונים אולי נראים קצת בהתחלה לא, אבל שימו לב זה משתלב, וואו. אז אנחנו מתיזים, צובעים בשחור, כל גווני הקשת, יהיו לנו פה אני מבטיח לכם, חיתוכים, הפרדות, בין גוון לגוון, בסוף תראו פה תוצאה מדהימה. אז אין מה לעשות, אנחנו חייבים פשוט לעבור שלב, כדי שהגוונים לא יתעקו אחד בשני, כל יום גוון אחר. כן, עבודה עם רולר עבודה, זה החיתוכים עם מברשת. אגב, סיימנו להתיז את כל התקרה. היום אנחנו גם נעשה את הבסיס, כן, בעצה אקוסטי נתן לנו לעשות רצפת עץ על הרצפה הקיימת, כולל הפלצבים, זוכרים את הפוסטים הקודמים? ועליו עוד גם יגיעו בסוף משטחים של גומי 2 סנטים, 20 מילימטר, כן, העץ הגיע, מכינים את הבסיס, את התשתית, אנחנו אפילו לא קודחים, מדביקים, למה? שלא יש שום מעבר. זו רק ההתחלה, החבר'ה פה באמת עובדים בקצב מאוד יפה, אחלה יוני, תודה רבה, ואנחנו נמשיך לעדכן שהכל יהיה פה גמור ומכוסה, זה פשוט יראה וואו, תמשיכו לעקוב.